שמינית גמר גביע המדינה, הפועל תל אביב מול אשקלון. מרי שעובר שם נהדר על הקו, מנסה למצוא את טוטו תמוז, וזה הראשון! איזו פתיחה של הפועל תל אביב. 1-0, טוטו תמוז כבר בדקה החמישית, אבל השער הזה כל כולו ויקטור מרי עם פריצה סוחפת בצד ימין, והשער הזה הוא גם כל כולו סטיבן האורלו, השוער של אשקלון ששומט שם, הוא מאפשר לתמוז. הוא לא שומט, הוא מפספס את התזמון שלו ביציאה. אוקיי, מפספס. מאבד את החזקה שלו על הכדור. ורמוט הצליח לשמור נהדר על הכדור, עדיין ורמוט, איזה יופי גילי ורמוט! איזה מהלך נהדר! יופי של יכולת אישית, מהלך שאנחנו רגילים לראות בליגות במקומות אחרים בעולם, אבל שוערה של אשקלון מצליח לעצור את הפריצה הסוחפת הזו. איזה יופי. ידין, קנדה מבקש את הכדור, זה הולך אליו, הכדור הזה חזק, אבל קנדה יגיע אליו. קנדה עובר שם נהדר, הנה הכדור הזה עולה, תמוז! הצלה נהדרת מן הקו של לובריץ'. הנה עכשיו גזל מנסה לתקן במעט את המעוות ויוצא קדימה. גואטה חופשי לחלוטין בצד השני, האם זה השוויון של אשקלון? גואטה מוצא את הרשת! סניר גואטה עושה כאן שוויון. אשקלון חוזרת לעניינים, 1-1 כאן בבלומפילד. והנה, הפועל תל אביב מצוינת, הפועל תל אביב טובה, הפועל תל אביב לא כובשת, ומיד היא נענשת. רביד גזל. שכחת להוסיף מילה, הפועל תל אביב שעננה, ולפחות בכל מה שקשור להגנה של הפועל תל אביב, וראינו את זה בהזדמנות הקודמת. לא יכול להיות שמשתי הזדמנויות שיווצרו על ידי איבוד כדור של הפועל תל אביב, הפועל אשקלון בסופו של דבר תשים גול. כל המחמאות להפועל אשקלון. אבל... ונראה דדי בן דיין! איזה גול! איזה גול! דדי בן דיין! וואו! וואו! איזו פצצה מתלבשת לדדי בן דיין! והפועל תל אביב חוזרת להוביל 2-1. שער ששווה כרטיס לרבע גמר, אין מה לומר. יונתן, אני אשתוק ואני אהנה מזה כמו כולם. קדימה. וואו. הנה השריקה האחרונה, הפועל תל אביב מחזיקה את הגביע ברבע הגמר אחרי ניצחון 2-1 על הפועל אשקלון. אז ההיסטוריה של אשקלון בגביע נהדרת ויפה, אבל העונה היא מסתיימת בשמינית הגמר, והפועל תל אביב כאמור מחזיקה את הגביע, משיגה את הכרטיס השביעי לרבע הגמר.